תאר לך שעובד פה קונגרס ציבורי, שכל המדיה עליו, אנשים מנהלים מסע ומתן, ההנהגה תפחד ממנו. אתה לוקח ישראלים ופלסטינים אנשים רגילים, שאומרים, ההנהגות שלנו יש להם קשיים, אנחנו רוצים לנהל מסע ומתן כדי ללחוץ אותם. משהו יעזור, רק הלחץ של העם. העם זה הכוח. פה המפתח של השלום והמפתח של המלחמה. אני רוצה שלום אמיתי, לא שלום נתניהו. כל מדינה תיקח מה שיש לה. אני חושבת שמעל הכל המפגש הזה הוא על המהות של להיפגש, של להפסיק לקיים את הקשר הזה בין שתי האומות האלה על סמך סיסמאות מפוצצות של פוליטיקאים, נאומים, בחירות, כותרות בעיתון. האם שתי מדינות לשני עמים, האם מדינה אחת, האם קונפדרציה? מה שהפתיע בגדול זה היה שאנשים באמת חושבים שעדיין מדינה אחת היא אופציה. עולים יביא אותנו לחיים בו, לחיות באחד, אין לנו ברירה. אנחנו זרע אחד, זרע של אברהם אבינו. ממשלות חותמות הסכמים, בסוגריים לו יהיה אינשאללה, אנשים עושים שלום. זה לא לראות את הישראלי הרשע, או לחלופין הערבי הרוצח, אלא באמת לבוא ולהיפגש, לראות שיש בני אדם משני הצדדים. אני הצעתי שאנחנו לא מדברים על זכויות, זכות אבסולוטית על הארץ. העם נגרר אחרי הממשלה, והממשלה אחרי העם, והייאוש גדול. אני בן אדם צריך שלום מהלב שלי. כן. אנחנו רוצים מדינה פלסטינית עצמאית, להרגיש את החופש שלנו, להרגיש את החיים כמו שצריך. אנחנו כולנו בני אדם, אין גבולות, no borders. We want to be human being. המחשבה שלנו שהרכיב החסר בכל תהליך שלום פה זה מעורבותו ושותפותו של הציבור. אם אנחנו נשאר בבתים ולא נדבר, חייבים לקום ולפעיל את הכוח שיש לנו פה, שיהיה משהו טוב לילדים שלנו וילדים שלכם. תפתחו את הלב, תפתחו את הראש. אני חושבת שברגע שאנחנו נמצאים פה בשדרות רוטשילד 500 איש, 250-200 פלסטינים, מדברים סביב ארוחת צהריים, ועוברים כאן כל כך הרבה אנשים, הם רואים שזה לא זוי לשבת עם פלסטיני ולדבר איתו, וזה לא בשמיים, וזה לא אגדה. למה שלראשי ממשלה שלנו תהיה מוטיבציה לדבר אם העם לא עושה את זה ולא רוצה לעשות את זה בעצמו? אין מישהו בשני העמים שמביא לשבת מסביב לשולחן כמו כאן, ולשוחח, לדבר, לראות אולי אנחנו כן מסוגלים להשפיע על אלה שאמורים להחליט שאפשר שוב לעשות דברים יחד. אם זה לא יוביל לשרשרת אירועים ולאירוע הרבה יותר גדול וליצור את אותו מומנטום לקונגרס, זה ימות כמו כל יוזמת שלום אחרת.